פרשת נוח תשפ"ב. אנחנו רואים בפרשה נוח נכנס לתיבה, יורדים גשמים, המון המון גשמים, 40 יום, 40 לילה, התחזקו הגשמים עוד 150 יום. והנה הגיע השלב שנוח מתחיל להוציא עופות מהתיבה, לראות מה קורה בחוץ. בואו נראה מה קרה. אומרת לנו התורה, פרק ח' פסוק ז', וישלח את העורב ויצא יצא ושוב עד יבושת המים מעל הארץ. נוח דבר ראשון שולח את מי? את העורב. מה קרה שהוא שולח את העורב? אז אני בהתחלה חשבתי שנוח שולח את העורב, למה? לראות מה קורה בחוץ. אומר האור החיים הקדוש, תסתכלו בפנים, למה נוח שלח את העורב? הוא היה אחד משלושת האישים שהתחתנו בתיבה. הקדוש ברוך הוא אמר, כיוון שכל העולם בצער, לא להתחתן בתיבה. חם, כלב והעורב, הם התחתנו בתיבה, ולכן הזדמנות ראשונה שהוא היה יכול להעיף מישהו, נוח פשוט העיף אותו. כך אומר האור החיים הקדוש, את חם ואת הכלב אולי היה יכול להעיף, אבל את העורב הוא העיף. אבל רצית היום לספר לכם מדרש ילקוט ראובני. זה מובא בספר אוצרות התורה, נפלא ביותר. אומר הילקוט הראובני, למה נוח שלח את העורב? מה הסיבה? אמר בחייה, למה שלח את העורב? רמז נוח, הקדוש ברוך הוא שהוא רחמן נהפך לאכזרי כמו העורב. איך אפשר להגיד דבר כזה? הקדוש ברוך הוא שהוא רחמן נהפך לאכזרי כמו העורב, ככה נוח אמר. מה קרה? איך עשית את המבול? הוא לא מבין, נוח לא מבין. החרבת את כל העולם, ריבונו של עולם, מה הולך פה? טוב, אז המדרש שואל איך הוא אמר דבר כזה, כתוב שנוח איש צדיק תמים בדורותיו. אומר המדרש, אל תדון אותו, הוא היה בשעת צערו. לא דנים את האדם בשעת צערו, כך אומר המדרש. טוב, מה הקדוש ברוך הוא ענה לו? ובזה רציתי לגוע היום בנקודה קטנטנה. הוא אומר המדרש, תנו רבנן, מה השיב הקדוש ברוך הוא לנוח? כשיצא נוח מן התיבה וראה את העולם חרב, התחיל לבכות. אמר לו, אמר נוח להקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נקראת הרחום, היה לך לרחם על בריאותיך, איפה כל הרחמים שלך? השיבו הקדוש ברוך הוא רואה שוטה, אתה מדבר, אומר הקדוש ברוך הוא לנוח? אני אמרתי לך, הנה אני מביא מחר את המבול. כששמעת שאתה תנצל בתיבה, לא עלה לי בך צער העולם. למה לא בכית? למה לא התפללת? למה לא ביקשת? חשבת על עצמך, אני אנצל ונגמר הסיפור. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, אתה יודע מי השם לכל המבול הזה? כביכול, אתה השם. היית מתפלל, היית בוכה על הדור שאני ארחם, לא היה קורה שום דבר. וואו, מורי ורבותיי, תראו מה זה הכוח של תפילה. אומר לכם את האמת, יש איזשהו אווירה או איזשהו מושג כזה של תפילה, אנשים חושבים תפילה, זה משהו גדול, משהו חזק, משהו, אם אני צדיק גדול, ואם התפילה שלי לפחות שעתיים, ואם יש לי סיגופים וטעניות וכו' וכו', אז התפילה שלי תתקבל. אני רוצה להקריא לכם קטע קצר מהחוברת של הרב בידרמן לפני כמה שנים. ראיתי את זה, אמרתי אני חייב לומר לכם את זה. אמר הרב בידרמן בשם האדמור, המגיד מטריסק, הוא אומר, כמו שאמר אבא מרי בשם הבעל שם, תראו מה זה הכוח של תפילה. שגם זה האיש המוטרד כל היום בעסקיו, כל היום בשווקים וברחובות, וכמעט ששוכח שיש בורא עולם. הבן אדם כל היום במסחר, כל היום בקניות, כל היום בסידורים, הוא שכח לדבר עם הקדוש ברוך הוא, שכח את הקשר איתו. רק בעת שמגיע הזמן תפילת מנחה, עולה על זיכרונו, יו, מנחה, לא התפללתי. וגונח ונאנח בליבו בהתבוננות איך שפנה כל היום באבלי העולם, איפה הקדוש ברוך הוא היה בכל הסיפור שלי היום, מה עשיתי, איך עזבתי אותו כל היום, שימו לב טוב. והוא רץ לסמטה אחת מן הצד ומתפלל מנחה. הוא לא כתוב שהוא הלך לאיצקוביץ' לא לבית כנסת הגדול, הוא הלך לסמטה אחת מן הצד ומתפלל מנחה. אגם שאינו יודע כלל הוא מדבר, הוא אומר פה, מה נראה לך שבסמטה הזאת הוא מכוון כוונות האריזה? לא, הוא בקושי יודע מה הוא מדבר, הוא מתפלל. עם כל זה גם זה חשוב ויקר מאוד לפני הבורא ברוך הוא, וההנחה שלו
בוקעת רגעים. מוריי ורבותיי, אני ראיתי זה, זה פשוט מדהים. נכון, תפילה בכוונה, תפילה מההתחלה עד הסוף, זה נפלא, זה מצוין, זה חזק, זה עולה ישירות למעלה. אבל אל תזלזלו, בואו לא נזלזל בהנחה קטנה של בן אדם שהוא הצטער, איפה הוא היה כל היום הקדוש ברוך הוא. ובואו לא נזלזל בתפילת מנחה שהוא עומד יחידי בסמטה ומתפלל להשם. תראו מה זה הכוח של תפילה, מה זה הכוח של דיבור, וגם בלי כוונה, הוא גם לא מכוון, הוא אומר לך. תראו מה זה הכוח. נו, אז איפה כל התפילות שאתם הולכים? אדם מתפלל, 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 והוא רואה שלא הכל נענה, מה הולך פה? אז אומר החזוני, פעם שאלו את החזוני שאיזה אחד שיצא תלמיד חכם גדול, אז הוא אמר, אתם רואים אותו, זה לא הוא, זה הסבתא שלו כאשר היא הדליקה נרות, והיא ביקשה והתפללה, וזקני לגדל בונים ובני בונים, חכמים ונבונים, התפללה ובכתה בהדלקת נרות. עכשיו אצל הנכדים, עכשיו אצל הנינים, אתה רואה את הפירות האלה. לא תמיד זה מגיע באותו רגע, יכול להיות שזה מגיע רק אחר כך, אבל זה צריך לדעת, שום תפילה לא נאבדת, ולא רק שום תפילה לא נאבדת, אלא אפילו תפילה קטנה בצד הדרך, בלי כוונה, הנחה של רצון להתפלל, תראו כמה זה שווה בעיני הקדוש ברוך הוא. כמה אנחנו צריכים להיות מאושרים, כמה אנחנו צריכים לדעת את הכוח של התפילה, את הכוח של התפילה. ופרן, נסיים בסיפור סיפור קצר, ששם אנחנו רואים שלפעמים מחכה לאדם שפע, פשוט הוא לא נכנס כי האדם לא התפלל. זה גם ראיתי בחוברת של הרב בידרמן, הוא מספר, היה פעם הבעל השם טוב נסע עם התלמידים, הגיעו לאיזשהו אזור, אמר לה, עגלון תעצור פה, ביקש מהתלמיד, רד בבקשה ותדפוק בדלת, תבקש מבעלת הבית קצת אוכל, הרב ביקש קצת אוכל, בסדר. דופק בדלת, האישה פותחת, מסכנה, ענייה, אין לה בקושי משהו לאכול בבית, ואז הוא אומר שלום וברכה, אני התלמיד של הבעל השם טוב, הבעל השם טוב כאן בחוץ, ביקש קצת לאכול. אז היא אומרת לו, אני מאוד מאוד מצטערת, כיוון שנשאר לי פה רק פרוסה אחת וקצת מרגרינה, בעלי צריך להגיע מהסדר, כל היום עבד בחוץ, אני צריכה להביא לו את זה. טוב, הוא הולך לבעל השם טוב, אומר הבעל השם טוב, תביא לי את הפרוסה עם המרגרינה שנשארה. כן, את זה בדיוק אני רוצה. אומר התלמיד לגברת, גברת, הרב ביקש את הפרוסה הזאת. היא בצער, הרב מביאה לו את זה. טוב, אומר הבעל השם טוב, לך עכשיו תבקש ממנה את הקרית שבעלה יושן על זה בלילה. קרית, הוא נכנס אליה, רואה חבילת קש. גם את זה הבעל השם טוב ביקש. מביאה לו את זה. היא מתחילה לבכות ולבכות. בעלה יגיע, ירצה לאכול, ירצה לישון. אין שום דבר. מה עושים? טוב, בעלה באמת מגיע, רואה אין מה לאכון, אין כלום, אין שום דבר, אפילו הפרוסה האחרונה שנשארה גם את זה לקחו לנו, הבעל שם טוב, בסדר גמור, אבל עדיין מצטער, אומר טוב, לפחות אני אלך לנוח, הולך לנוח גם זה, גם זה אין לו קרית. הוא התחיל לצא החוצה, לאוויר הפתוח, התחיל לבכות ולבכות ולבכות, בינתיים הבעל שם טוב חזר לדרכו, והנה, כעבור מספר ירחים, אומר הבעל שם טוב לתלמידים, בואו נחזור בחזרה לאותו מקום שאז היינו. חוזרים לאותו מקום, והנה הם פשוט לא מאמינים. וואו, ארמון מפואר, ארבע קומות, כיפה למעלה, משרתים, חנייה גדולה מסביב, מכוניות פאר, מה הולך פה? מאיפה כל הדברים האלה? טוב, בואו נדפוק בדלת. שלום, אפשר בבקשה להיכנס? מגיע מלצר, עניבה, מסודר, מחויית. כן, בבקשה, אפשר להיכנס. אפשר לאכול משהו? בוודאי, פה כל מי שמגיע אוכל. תלו בבקשה לקומה השנייה, בעל הבית יגיע אליכם. מגיע בעל הבית, מגיע בעלת הבית, מגישים להם אוכל, שתייה, כל הסוגים, סלטים וחלות ולחמניות ובשר ודגים וכל מיני מטעמים. טוב. אומר הבעל שם טוב לתלמידים, אתם זוכרים מה זה המקום הזה היה פה פעם? אמרו לו, כן, כבוד רב, אנחנו זוכרים, היה פה פעם גורטה היה פה, איך זה נהיה כזה המון? אז בואו נשמע מה בעל הבית מספר. טוב, בעל הבית התחיל לספר, באותו יום שהבעל שם טוב היה, מלמחרת, הגיע אליו המשרת של הפריץ. אמר, שלום, אני המשרת של הפריץ, הפריץ ביקש לי כשאני אקנה לו יין ממך. ואז הסברתי לו שאני כבר יותר לא מוכר יין. פעם הייתי מוכר יין, אבל היום אני כבר לא מוכר. אז אמר המשרת, תקשיב טוב, אותי לא מעניין אם פעם או עכשיו. הפריץ ביקש יין. טוב, ביקש יין, ראיתי שהוא עקשן, ירדתי למטה למרתף, היה לי חצי חבית עם יין, לקחתי טיפה של יין,
מיליתי אותה בחבית ריקה, לקחתי צינור של מים, פתחתי את הצינור, מיליתי את הכל מים. אמרתי למשרת, תקשיב טוב, לך לפריץ, תגיד לו, זה היין שלי. אם הוא רוצה, ניתן לו כמה שהוא רוצה מזה. טוב, המשרת סוחב איזה גרה על הכתף, מגיע לפריץ, והפריץ מתואם מהיין, וואו, קל גן עדן, תזמין לי עוד 100 חביות. המשרת חוזר, הוא אמר להזמין עוד 100 חביות, אתה בטוח שלא יהיה יבנות? כן, תזמין 100 חביות מהיין הזה. טוב, הזמין לו 100 חביות, והנה לאט לאט התחיל שם התפעולה. הורים מסעיות, הורים חביות, מה הולך שם? כן, הוא פתח את היקב, היה לו סייעתא דשמיא, היה לו ברכה, ממש ברכה. טוב, והנה מספר אותו בעל הבית, נהייתי עשיר גדול, עשיר גדול. ישר אחרי זה באתי, החרבתי את הבית שלי, בניתי בניין שלם, ומזה אני עושה הכנסת אורחים. אומר הבעל שם טוב, בוא עכשיו אני אספר לך איך אתה נהיית עשיר. עליך נגזר בראש השנה שתהיה עשיר, אבל לא התפללת על זה, לא ביקשת על זה. וואו, אז מה עושים? אמרתי, ריבונו של עולם, אל תדאג, אני אדאג לו שהוא יתפלל על זה. איך? זה מה שעשיתי, באתי אליך הביתה, לקחתי לך את הלחם, את המרגרינה, את הקרית שלך, ואתה כבר ראית שקלו כל הקיצים, התחלת לשבת ולבכות. וככה היה, הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלך, והופ, כל השפע נפל. מורי ורבותיי, מי יודע אם לנו לא מגיע איזשהו שפע, רק מחכה לתפילות, הקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות שלנו. אז קדימה, כל תפילה, אפילו בצד הדרך, אפילו בלי כוונה, כל תפילה מתקבלת בברכה. שבת שלום ומבורך.